סינגל ראשון מיועד לצאת באזור אמצע חודש יוני, אחר כך סינגל שני ושלישי, ואז האלבום. כמה זמן את עובדת עליו כבר? המון זמן, כבר משהו כמו שלוש, שלוש וחצי שנים. זה מדהים שלשיר שיצא מכוכב נולד לפני שלוש שנים, נכון? היא עשתה תהליך שונה לגמרי ממה שעושים בדרך כלל. הפוך, לדעתי בכוונה, אני הבנתי נכון, זה פשוט בכוונה. לגמרי בכוונה, כאילו ידעתי שאני רוצה לעשות כוכב נולד כי זה באמת ניסיון וחוויה וחשיפה, ורציתי שאנשים מיוחדים יכתבו לי לאלבום, ובאמת החשיפה הזאת יצרה את ההזדמנות, אבל רציתי לעשות את הדרך האמיתית של לבנות את הדבר הזה לאט לאט, להבין בכלל מי אני, מה אני רוצה לשיר, מה מעניין אותי, מה כיף לי. כאילו... מי את? מה את עושה לשיר? זה... אנחנו נדבר על זה אחר כך. שנה וחצי לקח לי רק לאסוף את השירים, זה לקח המון זמן. את בחורה מאוד צעירה, זו החלטה מודעת, מאוד בוגרת, כאילו, לא להתלהב מה... יש flash in the pen הזה והפרסום העצום והזוהר והעולם ה... ולהתחיל לעבוד, כמו... אני חושבת ש... אין קיצורי דרך, שגם אם אתה מסתנבר מאוד מהר, והצלחה, וגם נגיד ראשון, שני, תמיד מתישהו יגיע הרגע, שתצטרך להבין שהדרך היא ארוכה, וצריך לעשות אותה... הוא מתפתלת, וצריך לעשות אותה לאט ובשכל, וחוץ מזה שרציתי לעשות את האלבום הזה בכיף, והיה לי כיף. אז ספרי קצת, איך הגעת לנדב ביטון, שזה המפיק המוזיקלי? נדב, סיפור מצחיק. כשעברתי לתל אביב, אז התחלתי ללמד פיתוח קול, והגעתי ללמד את הראל מויאל, שגם היה בכוכב נולד. יפה לך. וככה נדב הכיר אותי. אוקיי. והוא היה קורא לי לעשות סשנים של קולות רקע, והייתי עושה קולות לזמרים, כל מיני פסטיגלים וכזה. אז הוא אמר לי, תגידי, למה את לא עושה אלבום? אז אמרתי לו... שאלה טובה. שאלה טובה. אני באמת צריכה לעשות. ושילמתי לו מקדמה ככה מכסף של עבודה מטורפת, גם ניקיתי בתים, גם הייתי בבית קפה, עבדתי, ושילמתי לו מקדמה במזומן, וחודשיים אחרי זה התקבלתי לכוכב נולד. וואו. זה עצר את הכל כאילו בהולד של איזה שנה. אתה יכול להחזיר לי את המקדמה, מחזירים את המקדמה? הוא הכניס את זה אחרי זה לחשבון, אל תדאגי, נדב איש ישר, ובאמת אחרי כל הטירוף של כוכב נולד, וההופעות וזה, חזרנו בשקט לאולפן, והשלמנו את מה שהתחלנו לעשות. תגידי, כל האנרגיה הזאת והדרייב, יש לך, הדבר הכי בולט בך, בשלוש דקות ששיחה איתך מגלים, זה סוג של דרייב, וזה מנוע מאוד גדול, מאוד ממוקד, מאוד ברור. זה בא מהילדה עם דימונה ששרה כזה בגיל נורא נורא צעיר, והייתה בטוחה שזה מה שרוצה לעשות כל החיים. קראתי באיזשהו מקום שהיית חותמת לאנשים, ואומרת להם שישמעו את זה כשהייתי ילדה בת חמש או שש. ממש, הייתי כותרת לאנשים, תשמור את החתימה, כי יום אחד אני אהיה מפורסמת. ואכן כך. עכשיו תראה, כאילו כשאני מסתכלת על זה עכשיו, אני אומרת, בונה, איזה חוצפנית, איזה חוצפנית. אבל כנראה שצריך... זה מההורים? זאת אומרת, זה תמיכה? זה מוזיקה שאתה תמיד מסביב? בבית הייתה מוזיקה, היה כל הזמן מוזיקה. כל הזמן, ומה שרציתי, אבא שלי היה מצ'פר אותי בדיסקים, היינו הולכים למעקבים, כי לא גבעתי באיזו תקופה בחיים שלי, זה נשאר ככה עד עכשיו, והוא היה כל הזמן, כאילו זה היה, כאילו הייתי משחקת אותה שזה עינוי ללכת לבית חולים, אבל הייתי מזה שמחה, ובסוף היום הוא היה קונה לי דיסק, אז בגיל נגיד איזה שמונה הייתי לוקחת את תרקוד, זה שלמה ארצי, ואחר כך הייתי את טרייסי צ'פמן, כאילו הוא היה כל הזמן מצ'פר אותי בדיסקים, הבית היה מלא באהבה ובאמונה עד היום, כאילו שמוזיקה זה אפשרי ו... דיברת על שלמה ארצי, בוא נדבר רגע על שלמה ארצי, כי תכף אנחנו נשיר שיר שלו. וואי, זה סאגה. אז בכמה מילים, אני מבין ששלמה ארצי זה אייטם מאוד מאוד גדול בתפיסה המוזיקלית שלך. אני לגמרי, מגיל 3-4 אני על הכתפיים של אבא שלי בהופעות. פסטיבל הרד הוא היה לוקח אותי, מעמיד אותי על פחים, כאילו כדי שלא יסתירו לי. כזה כל שנה לפחות 2-3 הופעות של שלמה ארצי. מה שם בדבר הזה כאילו מושך אותך במיוחד? אני אגיד לך. היום בדיעבד, כשאני מסתכלת על זה כאילו בתור ילדה גדולה, אז אהבתי את המוזיקה והיא פסקול של החיים שלי, אבל היום אני מבינה שהדרך המטורפת הזאת שהוא עשה, 10 שנים בתחילת הקריירה שלו, הוא התחיל בתור כוכב נולד כזה. כן, ממש. רק כוכב נולד, ממש. שנולד בלילה. ואז 8 שנים אף אחד לא שם עליו. ואז כולם אמרו כן. לו, לא. לא, זה רע, זה לא טוב. הסתלבטו עליו בתקשורת ברמה מטורפת, והבן אדם פשוט כמו קונגו, חצב בקיר, לאט ובהתמדה, ואני מסתכלת על זה היום, כאילו, שהוא מספר שהוא הופיע בפני 20 אנשים, ואני אומרת, זאת הדרך. כל אומן מתחיל, צריך... ההורים שלך לא התחילו. לא, בבית של, כאילו, ההורים שלי, אבא מרוקאי ואמא פרסייה, וזה אומר שלא היה...
שום דבר משום צד, כאילו מבחינת מוזיקה ושפה היה הרבה, המון אוכל, כאילו משתי העדות, אבל חוץ מזה כלום, ואני ממש... זה בדיוק ההפך אגב. כן? תבואי אלינו... הרבה תרבות, אבל אוכל... איה, תבואי אלינו לשבת, מוזמנת. מוזמנת את השבת, מוזמנת. לגמרי. ואני התחלתי למצוא את עצמי ממש מתרגשת באירועים משפחתיים, כאילו עם דמעות בעיניים ששמים את המוזיקה הפרסית, ו... התחלתי לחקור את הדבר הזה ולקנות דיסקים, ואז אבא שלי גם נדבק במחלה, דווקא של הפרסית, והוא המרוקאי, והתחיל גם קנה דיסקים. והיה לי ברור שאני אשלב את המוזיקה איכשהו באלבום, ובאמת זה, זה קרה. תגדירי את המוזיקה הפרסית, את מאיזה מקום? יש משהו שאנחנו מכירים? יש? המון רבעים וחצאים, המון שבירות, כזה שבירות קוליות, זה מופלא, זה פשוט מדהים, אני ממליצה לעשות... ביוטיוב. אוקיי. ומצאת לך איזה סוג של מנטור בעניין הזה. מצאתי לי מורה רוחני ומורה בכלל למוזיקה פרסית. שלימד אותך לשיר? שלימד אותי לשיר כמה שירים בפרסית. את יכולה לתת איזה סלסול? אוקיי. סתם שנבין על מה מדובר. בטח, בטח. דלי דורם צ'ומורקה פושקסטה. והאיש האדיר הזה, יצחק רפואה, הוא גם מנגן על סנטור והוא זמר, אין דברים כאלה. וברגע ששמעתי אותו שר, קודם כל התחלתי לבכות, והחלטתי שהבן אדם הזה ייקח חלק באלבום שלי, לא משנה מה. ובאמת שיר שנקרא שמש מזדקנת, שתמיר חיטמן כתב לו והלחין את המילים, ויש ממש שילוב לאורך כל השיר של מזמור פרסי. וואו. נורא יפה. והוא גם הופיע איתנו תמיד בכל ההופעות. הוא הקמה, אנחנו קוראים לו. אז בואו נדבר טיפה על הופעות באמת. איך זה עובד? זאת אומרת, צ'אר בהופעות בעצם את השירים של האלבום החדש. אז זהו, אז עכשיו היו, בחודשים האחרונים היו שתי הופעות בצוותא. הופעת בכורה ואחרה עוד הופעה. זה סוג של חלום, נכון? הופעה בצוותא. תקשיב, כל מה שקורה לי זה חלום. כי עשיתי דיסק לבד. תצבטי אותה, איה, שתראה... ממש. עשיתי דיסק לבד. לא, לבחורה הזאת יש ביצים שלא נגיד דבר כזה, באמת. לא יודעת, אתם אומרים לי הרבה את זה, אבל אני פשוט חיה את החיים שלי, אני נהנית ועושה כיף. מי שאמיץ הוא לא יודע את זה. אבל זה ככה. זהו, וההופעה בצוותא, אתה יודע, אני גדלתי על... וכאילו בשבילי זה היה בדימונה המקום הגדול הזה, ופתאום מצאנו את עצמנו, אני ובן זוגי עמרי רוטברד, מפיקים את הפרימיירה הענקית הזאת במקום הזה, לא פחות ולא יותר, שני חוצפנים, עוד אין סינגל ברדיו, לא כלום, פשוט הפקנו את הפרימיירה שם, וזה היה אחד הרגעים הכי יפים בחיים שלי. מה את אוהבת יותר, להקליט, לשיר, להופיע? להופיע. ללמד, את מלמד פיתוח קול, ודיברת על זה מקודם. אני מלמד פיתוח קול, ואני נהנית מזה בטירוף. המפגש הזה עם תלמידים כל הזמן מזכיר לי את האמת, את החלומות האמיתיים של אנשים, את הדבר המדהים הזה שנקרא להכיר בני אדם, ובכלל שאתה מצליח לתת במתנה משהו למישהו, אני חושבת שזה דבר אדיר, וכל הזמן אני ארצה ללמד, לא משנה מה יהיה הסטטוס שלי בקריירה, תמיד אמרתי, גם כשאני אעשה את ההופעות הענקיות ויהיה בדיסק החמישי, אני רוצה כל הזמן להיפגש עם בני אדם ולתת להם משהו ממני. בעיניי זה מדהים המסע הזה שעשית דרך כל הכותבים, קודם הזכרת את זה מאוד בקטנה, שנפגשתי עם המון המון כותבים ושמעת המון המון שירים, אבל אנשים שלא כותבים שירים צריכים לעבור שבעת מדורי גיהנום כדי למצוא שירים, כדי להגיע לכותבים. אז ספרי קצת על הדבר הזה, כי בסוף הגעת אליו, אל הבחור הזה פה משמאלי. אני אחד ושניים עשרה. החיפוש שלי ארך משהו כמו שנה וחצי. נסעתי בכל רחבי הארץ, קיבוצים ו... לבד. לבד. אף אחד לא אומר לך. לא, לא. זה מדהים. קניתי פנקס וכתבתי בו שמות של כותבים ומאכינים. מי שהיה מפורסם קצת יותר, אז קימבנתי את המספרים שלו דרך הבטחת טובות הנאה וכזה. ופשוט הסתובבתי בארץ עם פנקס והייתי עושה כל בוקר רשימה. לזה צלצלתי, לזה לא צלצלתי, זה צריך לחזור אליי, זה צריך לשלוח לי במייל, והייתי גם מתעלקת על, כאילו ממש, על אנשים, כאילו דני פשוט צלצלתי אליו, ואמרתי לו, היי שלום, מדברת שיר ביטון, אני מאוד ארצה שתכתוב לי, דני נגיד היה מאוד חיובי, והוא אמר, בטח בואי ניפגש את זה, אבל היו גם כאלה ש... כן, בחור מאוד חיובי,
היו כאלה שגם ודאגתי לשבת להם ולקדוח עד שקיבלתי את מה שרציתי. נדבר שנייה בדיוק על השיר שבעצם המילים הם שלך, של השיר אני ותל אביב, מתאר קצת סוג של סיכום קטן של בעצם מה שדיברנו כאן על כל המעבר מילדה דימונאית חולמת לתל אביבית ששרה בעצם בצוותא בתל אביב. ממש, ואני פשוט מאוהבת בעיר הזאת. אני כל פעם הולכת, אני כבר שש שנים גרה בה, ואני הולכת ברחובות שלה ופשוט